היי אמא, היי כולם, היי. הנה נראה פה כולם, איפה? הנה, בסדר. טוב, נתחיל. והפרח עמד וסיפר סיפורים, כמו ילד אחד שכולם מכירים. זהו שיר שלימדה אותנו אמא זוכרת? עוד לפני שיכולנו לצעוד קדימה. וכאן המקום והרגע סוף סוף, את מקור השיר בפרהסיה לחשוף. האמת היא קהל, שאין לי מושג ממש בכלל. מהו השיר ומאין הוא בא, אך יש בליבי מעין תקווה שלמישהו מכם יש מושג קטן איך איתן ואני ידענו את השיר הזה עוד לפני הגן. מישהו יודע? אני זוכר שאיך שבשיר אמא יקרה לי יקרה, אמא שרה ואני בכיתי נורא. ואיך אמא ואבא רצו בליל כשאני אצל סבתא ישנתי ופתאום החלטתי להילל. אז אתם רואים? אני רוצה להגיד, יותר מששמתם לב שהייתי רגיש וצובח, שאמא ואבא היו שם בשבילי עוד לפני שאת הפה הייתי פותח. יש שיר שאומר, בת 60 פוקחת עין, ולך אמא אני מאחל עוד עשרות שנים לחיים של בריאות ואושר צורל. אני מת להיות שם עכשיו ולתת לך נשיקה ולחבק אותך, אבל משום מה אני בטוח שאת מוקפת שם בהמון אהבה וחיבוקים. אז נתראה בקרוב. יאללה, להתראות. ביי ביי. יאללה, תעשו חיים, קדימה. יאללה, ביי חבר'ה. עוד משהו אחד. אמא, אני אוהב אותך.